איך נמנעים מחלומות רעים? שאלה קשה. השאלה הזאת היא לא פשוטה מסיבה אחת, כי החלומות הם לא בשליטה שלנו. יש כמה סוגי חלומות, יש גם דרגות עירות שונות. ומדברים על זה המפרשים, יש סוגיה במסכת ברכות בפרק השישי שעוסקת בסוגיה של חלומות, והמפרשים שם מדברים גם על איזה חלום יש בו ביטוי נביאות, ואיזה חלום יש בו דברים בטלים בלבד, להתעלם. העיקרון הוא דבר, אני אציע לך שני דברים. א', קריאת שמע על המיטה, לומר היטב את כל נוסח קריאת שמע על המיטה, וכשתסיים, תעצום עיניים ותחשוב על דברים טובים. תחשוב טוב, יהיה טוב. תחשוב על דברים טובים, תחשוב על מוסיקה נעימה ורגועה, תחשוב על דברים שהם מסמלים לך פעולות חיוביות, ואתה תראה שעשייתא דשמיא תסייע ותפילתך תתקבל, תנצל מחלומות רעים, מהרהורים רעים, ותזכה לשינה ברוכה ובעקבותיה עירות ועשייה תועלתית.